פודקאסט חוזרים לדבר. חוזרים לדבר אחד עם השני, לא רק להסתמס, מביאים את קבוצות הוואטסאפ השכונתיות למרכז הבמה. הדברים שלא תשמעו בחדשות. טוב, שלום לכולם, פרק 4, חוזרים לדבר. תודה לכל מי שמאזין לנו. אני רוצה להגיד בעיקר תודה לדורית, אמא של עידו, וגם אורי שבתאי שהתחיל להאזין לפודקאסט שלנו. אז אנחנו היום פרק 4, אני אציג את החברים שלי, רוני, עידו, גואדנה. ערב טוב. ערב זך. כן, ערב, כאילו, ואם מישהו שומע בבוקר, בדיוק. אז מה... לא, בסדר, אז שלום, יאללה. אנחנו בערב. שיהיו לכם בשורות טובות לכולכם בכל שלב של היום. אמן. בקיצר. אז אנחנו מתחילים היום פרק 4, מתרגשים מאוד. רוצים להזכיר לכם שאנחנו נמצאים בכל הפלטפורמות, יש לנו בטיק טוק, בפייסבוק, באינסטגרם, שלטי חוצות, אופנוענים עם דגלים, מה שאתם רוצים, הכל משודר. והפעם נגיד בתחילת הפרק את נותן החסות שלנו, אורי שבתאי. כן, יש חסות, עוד פעם חסות. בטח, אחי. אורי שבתאי, משרד עורכי דין. יש עוד פעם חסות? בטח, ואפל, אפל גם. אבל באמת, אם מישהו צריך משהו, אורי שבתאי, אנחנו ממליצים, חבר כאח, בן אדם זהב. יאללה, נתחיל בעניינים. אז כמו שאתם זוכרים, פינת הפודקאסט השבועית שלנו הפכה קצת לפינת הרשת השבועית בעצם, אנחנו נביא כל פעם משהו מהרשת. השבוע רוני ג'ון מצא לנו משהו, אנחנו נשמע אותו עכשיו ונדבר עליו קצת. יאללה, רוץ. It's a sandwich. You make daddy a sandwich. Most of the time. No. Let me ask you this. Well, okay, let me ask you this. If me and you out and somebody say something slick to you, You punch him in the face. you want me to smack him in his mouth, Yep, right? That's right. So if I take you on a date and I say, look, baby, we gonna go Dutch. No. Exactly. If we walking up to the car and I don't open your car door, what do you say? Open the door. You better believe it. Yeah, no, I am with you. I think So you make daddy a sandwich. I think... טוב, Shout the season. If he wants a... שמענו את לא הבנתי. הקטע הזה. בעצם מה שמסופר פה, לאן שרצינו להוביל, זה באמת למה היום שאישה עושה לגבר של הסנדוויץ', בגדול תחשבו על זה בקונוטציה קצת יותר רחבה, למה זה אמור להשפיל אותה ולמה היא אמורה להתנגד לזה. יאללה, נתחיל להידיין, מי מתחיל? רגע, רגע, אז בקטע הזה כאילו מה ההשוואה שלו? שאם הם היו יוצאים ו... נכון, הוא מישהו אומר, מדבר רגע, אליה, מצד לא אחד יודעת את רוצה מה מצפה. שאני אפתח לך את הדלת, יהיה רומנטיקן. מצד שני, אם מישהו עושה לך בעיות ברחוב, את רוצה שאני אתן לו פצצה לפנים, שאני אשמור עלייך. מצד שלישי, אם אני מזמין אותך לדייט, את לא רוצה שנשלם ביחד, אלא שאני אשלם עלייך. כל זה היא אומרת לו, כן, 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 אז גם את תכיני לפאפה סנדוויץ'. אני רוצה להגיד לך משהו, דרך אגב, רוב מי שתומך בדעה הנגדית, כאילו, נקרא לזה נשים... פמיניסטיות. נשים, לא פמיניסטיות, לא פמיניסטיות, לא משנה, יש גם נשים שהן לא פמיניסטיות, וזה כאילו יביך אותם או משהו, אחי. אוקיי. הם לא ייתנו לך לשלם במסעדה. אתה מבין? הנשים הפמיניסטיות באמת לא ייתנו לך לשלם במסעדה. אז כנראה שאין באמת אני פמיניסטיות. מציג את עצמי במקום שלהם, אבל מפה ועד להפוך את זה למשהו, כי אין באמת משהו מאוד מאוד קטן באוכלוסייה של אנשים. לא הרבה נשים לא יסכימו שישלמו עליהם. בוא נגיד, בדיוק. 95% מהאנשים יותר. ירצו שישלמו, אז בגלל זה רציתי רק לעשות איזו העברה קטנה בדבר הזה. לא, אני חושב שרוני, שהוא הביא את זה, אני אנסה להתחבר לראש שלך. אני אנסה לפתוח את זה. הגבולות התשתשו. בין גבר לאישה. בין גבר לאישה, בין מה נהוג, בין מה לאורך כל ההיסטוריה, מה וואו, איזה המטרה נושא של... אתם פותחים. פרק 4, אמרתי, בעצם- מפרק 4 מותר. מה המטרה בעצם של גבר? והמטרה של גבר, עם כל הכבוד לכל השטויות שמסביב, זה בעצם להגן על המשפחה שלו, לכלכל אותם בצורה... כל מי שנשוי, חתום על כתובה, איך אמר הרב אורח, אוי ואבוי אם תדע על מה חתמת על כתובה. זה לא סתם מילים, אבל הרוב וזה שחותמים על יתשתש. הכתובה, רוני ג'ון, הרוב שחותמים על הכתובה, סליחה שאני קוטע אותך, מי שבאמת מאמין בדבר הזה שאתה מדבר נגדו כביכול, אוקיי. הוא לא עושה כתובה. אין שום בעיה, בסדר גמור, ולכן אני מציג את האג'נדה לרוב. שלי. פה אתה פותח משהו הרבה יותר רחב, אתה מבין? האם מסורת קשורה לדבר הזה? כן, עכשיו? אבל אתה יודע, זה פשוט, אתה בסוף גם יודע עם מי אתה הולך להתחתן. נכון. אם זה מה שבחרת, אם זה האישה שבחרת, אם זה הדעות שהיא מחזיקה, אם זה האג'נדה שלה. אולי, סליחה שאני קוטע אותך, אולי בגלל זה שיעור הגירושים, או הגירושין,
עולה ועולה ועולה כל הזמן. בסדר, אבל זה גם על הגבר. לא צריך להפיל את זה על אנשים, וגם... לא, אני אומר... לרוב זה גם לא מהסיבות האלה, בוא. להגיד... הרוב המוחלט של גירושין, אם זה במדינת ישראל, אם זה בארצות הברית, ואם זה בהמון המון המון מדינות, רוב הגירושין זה בא מאנשים. בסדר? זה משהו שהוא כאילו... אני לא מכיר את הנתון. תבדוק אותי. אין בעיה, אני רק אומר, נגיד, לצורך העניין, אם אני גבר פרימיטיבי, כביכול, זה לא קשור לפרימיטיבי. לא, אין עניין בזה בכלל. אני אגדיר את עצמי כפרימיטיבי עם איזה שהם דעות קדומות. קח בננה, אחי. בדיוק, איך דברים צריכים לעבוד כביכול בבית, ומה התפקיד שלי, ומה התפקיד שלה, וכדומה. אבל אם הייתי הולך ומתחתן עם מישהי שהיא ההפך מהדעות שלי, וואלה, זה עליי. חד משמעית, אבל אני חושב... אבל אני מדבר על תופעה, לא עליך ועל אשתך. ספציפית בסרטון הזה זה כן... כן... התופעה, אתה צודק, אפשר לדבר על התופעה, אבל בסופו של דבר, כביכול, אתה יודע, אנחנו מסתכלים מהצד ומצביעים, אם זה היה בבית שלנו, בעיה שלי. לא, אבל הוא מציג פה צביעות מסוימת, כי אותה אחת שעכשיו אומרת לו, כנראה שלפני, כאילו, מה שהיה הקטע לפני, שהיא אומרת לו, מה זה השטויות האלה? מה זה מקדדי סנדוויץ'? כאילו, מי אתה בכלל? אנחנו בחברה פמיניסטית, ואז הוא אומר לה, רגע, את רוצה שאני אעשה ככה וככה וככה? הציפיות מהגבר הן עצומות. עדיאל גם אמר את זה שיש כאילו אחוז מאוד קטן באוכלוסייה, שלא ייתן לך לשלם, ולא ירצה שתפתח לה את הדלת. אני רוצה להגיד משהו בנושא, בוא, הרי באמת, כפי שרוני אמר, הגבולות באמת יתשתשו. למה? כי בונה, עכשיו אם צריך לתלות טלוויזיה, אני לא אבקש ממך לעשות את זה, ואני לא ארגיש בושה. תאריך שהיה עכשיו קמפיין, גברים לא תולים יותר טלוויזיות, אתם אותו דבר, אתם יכולות לעשות. נכון. מה עכשיו, נשים התחילו לתלות טלוויזיות, אח שלי? אתה תגיד לאשתך, ממי, צריך קיר גבס בשירותים, בואי נבנה שנייה קיר גבס. האמת שאני באופן אישי מאוד חלש בעבודות כפיים. אז אף אחד לא אומר, בוא, כל אחד מאיתנו שוטף כלים, נכון. ומבשל, אולי חוץ מ... יש לי שאלה, לא קרה שהיה לכם פנצ'ר ברכב, לא ידעת כל כך איך להחליף את הצמיג, אבל בכל זאת עשית והחלפת. נכון, ברור. אין מה לעשות, זה התפקיד שלנו. כל השטויות שמסביב, זה באמת, סליחה שאני אומר, זה זכרת, זה כל הוואו כזה שרץ בארצות הברית, שחודר אלינו לאט לאט. אנחנו לא פוחדים מהתגובות, אתה מבין? אין לנו בעיה, אתה מבין? תתקפו. תקשיב, גבר צריך להיות גבר, גבר צריך לפתוח את הדלת, גבר צריך לעשות הכל. כי זה לא בבית שלי. לי זה מפריע מאוד, אבל הבית שלך הוא בית פרטי. יש פה איזשהו עניין, סליחה, אנחנו, לפחות אני, בתור בן אדם מאמין, יש פה איזשהו עניין שעם ישראל בעצם הולך בדרכים שהן לא נכונות. בוא, יש לי שאלה אליך. אבל כל אחד יכול לבחור. יש לי שאלה אליך. אני שוב אומר, אם הגבר בחר אישה, שזה דרך החיים שלה, וזה האג'נדה שלה, וככה היא בחרה, זה עליו. כן, אבל למה היא בחרה את זה? זאת השאלה. אם היא אישה שהיא מחליטה להיות מין כזה, אתה יודע, אישה חדשה והכל, זה בגלל שהחברה כבר מכתיבה לה את זה היום. ברור, אתה רואה את זה בתוכניות, אתה רואה את זה בחדשות, אתה רואה את זה בכל מקום, וזכויות הזה, וזכויות הפה, וההגנה לפה, וההגנה לשם, אתה יודע משהו? בסדר גמור, אבל אם היא הלכה להיות טבעונית, כי היא נחשפה לזה גם, כי זה משהו שלא קיים לפני 40 שנה, אבל זה איזושהי תנועה שרצה, טבעונית, ומזג האוויר, וכו' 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 וכו', כל האג'נדות האלה. ואני בחרתי להיות איתה, וואלה, זה עליי. ואם היא השתבשה בזמן הזה... אבל בגלל שזה לא אני... ואם היא השתבשה בזמן שהיא איתך, לא השתבשה, בוא, אם כאילו היא הגיעה לתובנות האלה בזמן שהיא איתך... בעיה? מה זה בעיה? בעיה. אתה מתגרש? באסה בשבילך. אתה שם דברים על השולחן? אני שואל שאלה באמת. אני לא יודע מה הגבול, אני ברוך השם לא נמצא שם, אבל... דברים יכולים לקרות, אחי, גם אצלך בבית, השאלה היא... אבל מה, אז מה? אנחנו באים בטענה על עצם התופעה. אנחנו באים בטענה על הממסדיות שמשדרת לנו את זה ללא הפסקה. לא רק הקידום של זה. אנחנו ראינו באולימפיאדה האחרונה גבר שנותן לבחורות מכות חבל על הזמן. הבחורה התאמנה כל החיים שלה בשביל להגיע לרגע הזה, ומה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, החשש של כולנו ממה שהולך להיות פה, כי זה באמת חשש, אחי. זה כבר פה, זה לא הולך להיות פה, זה פה, זה נוכח. בונה, הוא נתן לה מכות בכרומוזום X ו-Y, בוא נשים דברים. אני חושב היא לא הייתה צריכה להשתתף, כלומר, היו צריכים לאסור, אבל בשום חלק בחייה היא לא הייתה גבר. מה זאת אומרת? הוא ראה את הבדיקת DNA. לא, היא לא הייתה גבר. אתה רואה תמונות, אתה רואה לבוש כגבר, יש תופעה חריגה, יש תופעה חריגה. שנולד גם וגם. שאתה נולד גם עם זה וגם עם זה. ויש את ליה תומאס, השחיינית. בגיל מסוים אתה רק. אבל היא נולדה עם גנים, או משהו מאוד מאוד גברי. כרומוזומים וכדומה וכדומה. X ו-Y זה גבר, לא? אני אגיד לך מה, אבל... איברי רבייה נשיים, והרבה דברים אחרים. ביולוגית זה גבר. לא משנה איך תסתכל על זה, אתה יכול לקרוא. ביולוגית זה גבר, אבל לא משנה. לא היה שם חתיכה אף פעם. לא. זה מה שאני אומר. אבל איפה כל הנשים שבעד זכויות נשים, ופתאום שאישה ככה מתאמנת כל החיים, אף אחד לא מדבר. למה
דווקא הווירדיות הזאת, אוקיי? זה משהו מונע מהם לדבר, כי זה מה, משהו חדש, אולי תקפו אותם בחזרה, אולי זה, או שהן לא באמת רוצות להגן על נשים, והן רוצות לעשות איזושהי אג'נדה מסוימת בעולם. בתור קונספירטור הזוי מפיץ מחלות, אתה יודע, זה ה... ברור שהן רוצות לעשות אג'נדה, אני חושב אבל שצריך להפריד את זה, כי יש כאלה שבאמת זה בא להם ממקום של לשנות סדרי עולם, כי משהו מפריע להם, ויש כאלה שבאמת כאילו זה בקטע של, אתה יודע, בסוף יש את כל השטויות, לא שטויות, שאומרים שהשפה יוצרת מציאות בעצם, וכל הזמן מדברים בלשון גבר, הולכים, באים, חוזרים. היום שיש לי 2 בנות, אני כן רואה את זה, כי כאילו, הכל זה הולכים להתקלח, הולכים לאכול, הולכים לשתות, אבל אתם בנות בעצם, אז למה לא הולכות? וזה כן משנה משהו באישיות, אנחנו בתור גברים... אתה יכול להגיד הולכות, לא אתה יכול, נכון, אני גם אומר את זה לפעמים, כאילו, אני מנסה לחדד את הנקודה, כאילו בסוף אני כן מבין את המקום הזה של נשים, למה הן חלקן רוצות שינוי, אוקיי? בשפה, אני יכול להבין את זה, אם יש גבר לא רק אחד ו-60 בשפה. נשים, אפשר להגיד הולכות. נכון, לא, אבל ו3 השפה היא נשים. בסוף יוצרת מציאות. לא הכל זה שחור ולבן. לא אם אנחנו מדברים בשפה הולכות שיש בנות שהן הרוב, זה צריך להיות גם לתת את כל מה שצריך, או נכון. שגבר, תשמע, זה מגחיך את זה גם... איזה כי... קל היום להפיל גבר? כמה קל היום להפיל? תראה את ברלד, אחי. נכון. סתם לדוגמה. שוואלה, בגדול, הוא נפש טהורה. בוא נשים דברים על השולחן, זה מה שאני רואה מהבן אדם, והוא באמת... לא מכיר, לא יודע. נפש טובה, לא... נפש של ציפור בגוף של היפופוטם. ממש, ממש. אחלה גבר. וואלה, אחי, תראה מה עשו לו. בסוף לא יצא מזה שום דבר, לא הוגש כלום, לא זה, ותראה את הבן אדם. נכון. עכשיו בוא נעים הוא בא ושם קץ לחייו. בן אדם שהוא עדין. סתם אני אומר, חס וחלילה, בריאות ואריכות ימים וכל... תראה מה קרה. אז קל לבוא על גבר. אם גבר יבוא על אישה, נו מה? אני אגיד לך איך אני רואה את זה. היום הציפיות מגבר הן עצומות, ואישה היום עם כל האינסטנט הזה, והאינסטגרם והכל, הכל אצלה בטק, טק, טק. למה אני לא מתרגש, רוני, מהנושא הזה? כאילו, אני מבין את הרגשות שיש כלפי התופעה. אבל למה אני לא מתרגש מזה? כי אני אומר, וואלה, שומע, 100 שנה אחורה, איזה 100 שנה? 60, 70 שנה אחורה? לא היה להם אפילו זכות הצבעה, נכון? נכון. אז הם היו פה. רגע, שנייה. ומי נתן להם כביכול זכות הצבעה? שנייה, לא, אני אומר לך... הגברים, זאת אומרת שהכל בסדר. כן, אבל למה אני לא מתרגש מכל הסערות האלה שבאות והולכות? כי כשלא היה להם זכות הצבעה, הם היו פה, אוקיי? נגיד, תחשוב שזה גרף, בסדר? ואז הם קיבלו זכות הצבעה, והזכויות התחילו לאט להיות שוות, ועכשיו זה כאילו ממש בקצה השני, אם הם היו פה, וזה האמצע, אז עכשיו הם פה. הם כבר חרגו מתי זה קרה בישראל הדבר הזה? אין בעיה, אני רק אומר שזה מתישהו עולמית, מתישהו זה יתאזן, אתה מבין מה אני אומר? אני לא מתרגש מזה. בטוח, זה טרי מדי. בישראל אף פעם לא היה דבר כזה. שנייה, אני חייב להגיד שבישראל דווקא זה, ואני אגיד את זה בעדינות, שיש הרבה דעות שהן נגד הדת, והדת נחשבת כביכול לכזו שלא מאדירה נשים, וכזו שנשים במדבר ודברים כאלה. אני חושב שהשנאה מעברת, תקשיב לי טוב למה שאני אומר לך. נכון, כי זה לא מה שהדת אומרת. הדת לא אומרת את זה, הרי ברור לך שהדת לא אומרת את זה. אבל ואני חושב שהשנאה מעברת, שפשוט זאת הסיבה. אני פשוט מרגיש את זה, אחי. זאת הסיבה. שמה? שמתחילים להפיץ את כל הדבר הזה. אבל אנחנו מדברים פה על תופעה עולמית. אז אני מדבר איתך בארץ ישראל, אחי. בארץ ישראל, העולם לא מעניין אותי. אני חי פה. לא, אני רציתי להתמקד ספציפית אח שלי הייתה פה ראש ממשלה אישה בשנות ה-70. בחיים בארץ לא היה שום משהו על נשים, אחי. בואו נשים דברים על השולחן. משכורות וזה, אני מסכים, צריך לקבל הכל שווה בשווה אותם אנשים. זה מה שקורה היום, הכל, אם עכשיו אתה הולך לאותם משרה, אם אתה גבר או אישה, אתה מקבל את אותו שכר. טוב מאוד. זה שגבר דורש יותר, ובמשא ומתן הוא הרבה יותר אפקטיבי מאשר אישה, מה לעשות? אלה החיים. כל הנושא של שוויון נשים הוא טרי מדי, כאילו, יש מנכ"ליות של בנקים, לא הבנתי. באבולוציה האנושית זה טרי מדי, עניין של 60, 70, 80 שנה אחורה. אני מאמין אבל במדינה זה לא היה, אתה מבין שבמדינה זה לא היה? במדינה זה לא היה כל כך. אנחנו גם מדינה צעירה. היו פה לוחמות לאורך כל הדרך, היה פה הכל, אחי. זה שאנחנו מדינה צעירה, נכון, אני מדבר פה על המדינה שלנו. לא, אני חושב שספציפית אנחנו צריכים להיות האור לגויים, לא שהפוך שאנחנו נלמד מהגויים ונכניס את כל הדברים האלה לפה, עם כל הכבוד, אחי. נכון, בכלל מה שאנחנו לא מבינים, אבל אמרנו שלא ניכנס לזה. לא, להכניס לפה את כל התרבות האמריקאית הזאת וכל הדברים האלה, זה מטריף את המוח, די, מספיק עם המערב הזה. אמר מאיר אריאל. ודייוויד ברוזה, תוציאו את הלשון הארוכה שלכם מתרבות המערב. אבל תשמע, זה בא לידי ביטוי באמת בהכל, כאילו, כמו שדיברנו על זה, מה שהיה הרעיון המקורי שלנו גם. איך אבא היום, לעומת איך אבא שהיה פעם. איך כל אחד והתפקיד שלו הוא קצת השתנה, כאילו, מבחינת, אתה יודע, שהגבר היה באמת המפרנס היחיד ברוב המקרים,
העיקרי. אגב, כי זה הרבה פעמים, העבודות היו נשענות על כוח פיזי. היום זה כן, כבר אבל- לא יש- ככה. יש אבל עידו, קונספירציות. כשהיינו ילדים, אז אבא שלי היה הולך לעבוד, אחי, משמרות, והיה מביא משכורת שהיום נחשבת, בוא נגיד, טיפה מעל המינימום, כן? אוקיי, והוא קנה בית, והוא ממין משפחה, והכל. נכון. והיום אנחנו יודעים שזה לא קיים, אחי. אז בסופו של דבר, גם אם המציאות באמת השתנתה, שהתפקיד שלנו כאב, זה מכורח המציאות גם. נכון. זאת אומרת, אוקיי. לצורך אבל העניין, אני היום לא יכול ללכת לעבוד במפעל, אחי, או באיזה חברה במשמרות, כלומר, אתה יודע, ולהרוויח טיפה מעל המינימום, ולהצליח להביא את מה שאבא שלי עשה. כלומר, אבא שלי לימד אותנו, הוא לא הסתיר מאיתנו כלום, כן? אבל אבא שלך לא טס 3 פעמים בשנה לחו"ל. אין בעיה, נכון. ואבא שלך לא קונה אז אני רכב אומר, זה ב-200,000 למרות שהוא אז זה הרוויח מכורח המציאות, 8,000 שקל. זה מכורח הנסיבות והמציאות אבל רן, זה לא שהשתנתה. קשור. אבל רגע, אני גם רוצה להגיד משהו, אחי. אתה יודע מה זה פעם היה לטוס? נכון. זה גם השתנה, נו, אני שוב אומר, הכל השתנה. הכל השתנה, אבל היום אם מישהו הולך ומביא משכורת מינימום, הוא לא יביא דירה, והוא לא יממן משפחה. גם בהרבה הוא יותר לא יעמוד ממינימום בזה. אתה לא תביא דירה. אני מסכים איתך, אולי- בסדר, אבל זה אולי מה שאני אומר. סטינו אבל קצת זה לא מהנושא, העניין, אבל מה- אני אומר הנושא הוא- שנכפה עלינו לעבוד, להשתנות, נכון. לא, להשתנות, להסתגל. אני יכול תקשיב, להגיד. סיפור 20 דקות לפני שיצאתי, אנחנו בדיוק מתחילים להאכיל את הילדה, פה ושם, ומקלחות. חוויתי לה את הטלוויזיה, צרחות. צרחות, עזוב את הצרחות, בום, 3 מכות על היד. שואו. עכשיו, תשמע, היא נתנה לך? היא נתנה לי 3 אוקיי. מכות על היד, עכשיו אני ישר, דבר ראשון שעשיתי, הסתובבתי עם אורן, כאילו, מה עושים? תקשיב, הייתי עם סבלנות. אתה מבין, זה גם משהו שאבא שלך לא היה עושה, מה זה מורה? לא עושה? בדיוק, אנחנו רכים. נכון. אנחנו, אח שלי, עכשיו לא, תקשיב, לא, אני לא. זוכר שאני הייתי בן 4-5, לא מדברים איתי עם העיניים. גבר. אם יש, נגיד, עכשיו אני אצל חברים של ההורים ויש עוגיות בשולחן, אני לא יכול לגעת בזה, עד שהם לא אני לא צריכים להגיד בכלל. אחרי שכולם אוכלים, אתה יכול לקחת. אין את זה היום. כן. נכון. אין לא את זה, אין מסכים. אני לא יודע אם זה- תאירת כבוד, אין את זה, הנה, אני אומר לך, ענאי, מלדה. נכון. אני לא מסכים תקשיב. איתכם. כן? לא מסכים בבקשה, איתכם. בבקשה. בוא תלמד אותנו, שכנע אחי. אותי. אין מה אחרת. ללמד. לא, מה, ברצינות, זה- אחי, אני הרבה עכשיו הוא פעמים נתקל יגיד, זה בקשיים. ילד רואה בגן מרביצים, אז הוא לא, גם עזוב מרביץ. מרביצים. שתלמד אותנו. לא, כן, אבל אין מה לא, ללמד, בלי צחוק. אין מה ללמד. אתה יכול להיות אבא קשה, נתת אוקיי. לילד שלך כף פעם. שזה מה אני אבא קשה, אבל יאללה, אני משלם על זה מחיר, לפעמים אני הולך לישון בלילה, אחי, שאני מצטער שלא ויתרתי, אבל זה אני מה שואל יש. אותך שאלה. אני, שהייתי עושה משהו ממש לא בסדר, הייתי מקבל מאבא שלי כף. בסדר? אבא שלי, זיכרונו לברכה, אני אהבתי אותו אהבת נפש, ואני עדיין אוהב אותו אהבת נפש. הכף הזאתי, אני מבין כרגע, בתור אדם בן 37, אבא לילדים, שהיא חינכה אותי. כן, אבל אתה לא זוכר איך יש זה היה כאלה כשהיית שיגידו ילד. שאתה משוגע. אבל אתה מה זה מבין? משנה איך זה כי היה אתה שהייתי לא ילד? זוכר איך זה היה כשהיית ילד. מה יכול זה להיות שאחרי משנה? איזה שבוע היית כבוי. אני לא רוצה שהילד שלי שבוע יהיה נכון, כבוי. זה בדיוק הדילמה. אתה אין לך היום את הזיכרון של השבוע די, אז כבוי. אתה מבין. בסדר, הרחמים אבל- האלה- זה הרחמים כמו האלה להיכנס יותר לעזה מדי, ולכבוש ולא שלום. שאני אתן לילד שלי כף, אני אבל מבין זה שהעולם לא שונה. רחמים, זה לא רחמים. מור, תקשיב, אנחנו בסופו של דבר בעולם שהתפתח. יש לנו יותר הבנה על תהליכים נפשיים. נכון. פעם יכול להיות שלפני 30 שנה, כשאני הייתי ילד בן 4, 5, 6, 7, 8, לא הייתה את המודעות למחיר שילד אמור לשלם מבחינה נפשית, כמו שאנחנו היום כהורים מכירים. נו, אבל הנה, אתה חמור גדול, וברוך השם, הצלחת לא רע, אז אני אין לא בעיה, זה מבין לא מה אתה קשור, אבל אומר. זה מה שאני אומר. אני לא אומר לאבא אני לא אומר שאם אבא שלי נתן לי כף, לא שיש לי זיכרון כזה אפילו, באמת שלא. אני אומר, אם נגיד אבא שלי נתן לי כף, ויכול להיות שבאמת היה לי איזו השפעה של שבוע, שבועיים מזה, שהייתי כבוי ונסוקתי אחורה וכדומה, יכול להיות שזה היה במציאות. אני לא רוצה בכלל לחוות את זה עם הילדים שלי, אבל אני לא מאשים את אבל אבא אם זה- שלי. רגע, אבל אם זה אבל- משפר אותם. אבל אם זה קרה, אם זה משפר אותם. אם זה קרה, לא אני- שאני מצדיק חס אם וחלילה זה אלימות, קרה, אני כן. לא בא בטענה לאבא שלי, כי הוא חי בדור אחר, נכון. של חוסר מודעות, לא מבורות, מחוסר מה שהיה זמין ונגיש באותו זמן. בדיוק, מחוסר מידע זמין בנושא הזה. אור רצה להגיד משהו. יש לי משהו חשוב להגיד לך. אתה אומר על ואני רוצה לתת דוגמה אחרי זה. שנייה, אין בעיה. כשהייתי קטן, היו רואים אותי מחונן בגילאים הקטנים ופה ושם. לא היית בכיתת מחוננים. ולא הייתי בכיתת מחוננים והכל, ועברתי מבחנים וכאלה ופה ושם. וככל שהזמן עבר, יש לי הפרעות קשב וריכוז בדוק, בחיים שלי לא הבחנתי בדבר הזה. זה לא היה אני קיים הבחנתי אותך, בגיל. הבחנת. בגלל הדיבור של אבא שלי, של הילד שלי, סליחה על המילים, הוא לא מפגר. הוא לא דביל. הוא לא צריך כדורים, והוא לא צריך כלום. אוקיי. לאחר מכן, שהשיח השתנה, הייתה פעם תוכנית, אני לא יודע אם אתם מכירים, פלפלים צהובים בערוץ נכון. 22, כן, בדיוק על הנושא הזה. נכון. זה לא היה אותי. זה לא בדיוק, זה היה אוטיזם. אבל לא משנה, כאילו על ההתמודדות. אבא שלי היה רואה את זה ובוכה, כי הוא אומר לי, אור,
אם הייתי יודע שזה ככה, הייתי נותן לך ריטלין וזה, ואני אומר לו, אבא, היה משוגע. אני הבן שמח שלך חצי נרקוטים, היית הופך אותי גם לנרקומן של פארמה, מה, השתגעת? אתה מבין? אז כאילו, לא בהכרח מה שאתה חושב בראש זה מה שנכון, אחי. בדיוק, זה לא דווקא, אתם נספים ספציפית לעניין של כף, אלימות, לא אלימות, זה הרבה יותר רחב מזה, כאילו, איפה אבא כן מאפשר, איפה אבא לא מאפשר. אני אספר לך סיפור נגדי, תקשיב טוב. סיפרתי לכם את הסיפור במגלשה בפוסטקאסט הקודם? לא. שאתה לא נכנס במגלשה? תקשיב טוב. אנחנו בפארק הרצליה באיזה יום שבת, לפני שבוע וחצי. אחי מגלשה, לא מגזים, 4,500 מטר גובה. מפה לשם, אחי, באמת, לא, מגלשה גבוהה, משהו 2.5 קומה. אוקיי. כל המגלשה ירידה יחידה, כאילו, אין סללום, אין משהו, כאילו אתה יורד חזק. אני עולה עם שני הילדים, מפה לשם אני אומר להם, טוב, תתגלשו, ואני אבוא אחריכם, נשגח מלמעלה. הגדול שלי אומר לי, אבא, אנחנו יודעים כבר איך להתגלש, תתגלש אתה, אנחנו נבוא אחריך. אמרתי לו, אתה בטוח, קיקי? אתה בטוח? כן, אין בעיה, אבא. אני יורד במגלשה, אתה שומע? מהירות שיא, באמת מהירות שיא, לא עובר 5 שניות. אני מקבל נגיחה לראש מהילד שלי מאחורה, עם כל התנופה של המגלשה. אתה שומע? הרגשתי כאילו נכנס בי אוטו מאחורה. לא הבנת, פה מאחורה בראש, ראיתי שחור, לא ידעתי מה קורה לי. יצאתי על הילד באמצע הפארק מול כל ההורים, שבת, פארק הרצליה, 1.5 מיליון איש בחוץ, ואני צורח על הילד צרחות, שאיבדתי את האשתונות. איבדתי את האשתונות. אני גם לא מעשן בשבת, אחי, איבדתי את האשתונות על הילד, אמרתי לו דברים נורא קשים שם בגינה ליד כולם. זה לא אומרי? לא אומרי. וואו, אני מספר לך את זה עכשיו, ואני כאילו, אחי זה. אבל, היה לי מספיק את הגבריות לבוא אליו בערב, להושיב אותו, להגיד לו, קיקי, תקשיב. אני אוהב אותך בכל סיפור. כאילו, אין פה עניין שזה שנגחת בי בראש מאחורה מאוד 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 חזק, על איזה 4,000 קמ"ש לתוך הראש, זה לא כי אני לא אוהב אותך, ואני מצטער, אמרתי לו ככה, אני מצטער על ההתנהגות, על איך שדיברתי אליך היום. ולפני זה, סליחה, לפני זה הוא בא לי, אבא, אני לא כועס עליך היום. ככה הוא אמר לי, ואז לקחתי אותו לדבר הזה, זה ילד שהתבגר מאוד מהר. כן. ואמרתי לו, עמרי, כי אני אוהב אותך, והוא אמר לי, אבא, אני אוהב אותך, ואני הייתי צריך להקשיב לך, שאני הייתי צריך לרדת ראשון, והייתי צריך לחכות, והוא אמר לי את כל הדברים, ווואלה, כאילו התפייסנו, והכל טוב ויפה, אתה מבין, הילד לא נכבה. אנחנו לא, צריך לדבר על כל הדבר, גם שנייה אחרי שהוא קורה. נתת עונש בו. אבל זה גם תלוי באיזה גיל. זה 4, הילד שלך בן 6-7. כולה ילד הוריד שיער, הוא לא שדד זקנה, בוא נשים דברים על השולחן, ואתה מהדברים האלה, הרי, אני סליחה שאני אומר לך, אתה ציירת תסריט בראש שלו, יש לך איזשהו מטען כזה, שהוא בא אליך, ואתה אומר, מה, הילד שלי לא מקשיב לי, רגע, אבל דרך אגב, תעצור. ועושה דברים מסוכנים, השם היחיד זה בועדנה, כן? שהוא שחרר את המכונה, כן? וזה היה יכול להיות סכין, וזה היה יכול להיות... אבל גם אתה, הוא נכנס בך, אז התעצבנת, אחי, כמו שאם אני הייתי נכנס בך, אתה מבין? אבל בסוף זה... אתה יודע איזה טיל קיבלתי לא, ברור לי, אבל זה ילד בן 6-7 בסוף, אתה יודע, הוא ילד. אנחנו הרבה פעמים שוכחים, ומה השכחה הכי גדולה? שעדי בת 5, נגיד אצלי, ונועה בת 2.5, אני כאילו מצפה עכשיו מעדי, כאילו איזה בת 80, אחי. למה את מתנהגת ככה וזה, ואתה צריך לזכור, אבל זה טוב, אתה יודע. אני לא יודע כמה זה טוב, כי אני מרגיש... זה טוב להתייחס אליהם כגדולים. נכון, אבל עד איזשהו... בוא'נה, בת 5. מה זה 5, אחי? 5 היא שיא הילדה. וכאילו הרבה פעמים אני מאפשר לנועה דברים שלידי אני לא מאפשר, ואני אוכל את עצמי על זה, והרבה פעמים בבקרים שאני עם שתיהן לבד, ואתה יודע, אתה כבר מהר להגיע לעבודה, אתה צריך להספיק דברים, והיא עד שהיא אוכלת את הדגנים, והיא עד שהיא שותה את המילקי, אין סיוט כמו הבוקר, אין סיוט. אחי, זה נורא, ואני אומר, בוא'נה, אני רוצה להיות בסבלנות, אחי. הבוקר שלי מדהים. כן? הנה, עוד פעם, נותן לה את הכפיים. רגע, רוני, דיינו, ילדה אחת, רווקות, נו מה, אתה מסתלבט, יושבת עושה יצירה. קם ב7:30, הילדה באה אליי לפני שהולכת לגן ב7:45, נותנת לי חיבוק, נשיקה, כיף, כן, משהו כזה. אשתי מדליקה לי את הדוד. הסנדוויץ' כבר על השולחן ברגע הזה. כן, אתה מבין. כן, אבל אני עובד מאוד קשה. ברוך השם, אחי. אז זה המקדדי סנדוויץ', אני פותח את הדלת, אני לא מפספס אף דלת, אין מה לעשות. מה, אז יש גם סנדוויצ'ים. לא, בסדר גמור, אני אומר שהיום זה חלק ממה שבאמת התחלנו לדבר, וככה אולי גם נסגור את הנושא. אפרופו הילדים, ונפתח נושא חדש, ברשותך כמובן, אתמול, בהמשך לחסות לעיריית רמת גן, כן, פארק מרום נווה. אז פארק מרום נווה, אז כן, תשמע, סוף סוף יצא לי שאני לוקח את הילדה לגן, לפארק, סליחה, ובאמת היינו עם כמה... תראה איך הוא ידרדר מהפודקאסט הקודם שאמר, אני לא לוקח את הילדה לגינה, מחנו לו כפיים. הוא שמע את עצמו והוא אמר, בוא'נה, לא נשמע טוב. אז תקשיב, חשבתי, אני כבר זהו, אני סופרמן. לוקח את הילדה באיזה 10 בבוקר עם אשתי, אחי היה אצלנו, הילדים, הכל טוב ויפה, ראינו גם חברים שלכם ושלי כמובן מרמת גן.
קיצר, אני עשיתי החלטה שאיך שבאים, אני לוקח אותה למתנתחים. לא ידעת שהם הולכים, באת כאילו... רק רנדומלית. טוב, אני לוקח את הילדה, לוקח אותה לפה, לוקח לשם, מצלם, עולה למגלשות, באתי. טוב, אני חוזר, תשמע, וואי, זה חום, חוזר, יושב וזה. זהו, סיימתי עם הילדה. ראיתי את אופי, ראיתי את קפלן, את זיו, הלכנו, ישבנו. חזרתי בסוף להצגה. איפה הילדה הייתה בינתיים? עם אשתי ובמתקנים. אני אומר לה, וואי, כמה הייתי עם הילדה? היא אומרת לי, כן, ספרתי לך 29 דקות, אפילו לא 30. אלא בסדר, זה 30 דקות יותר משבוע שעבר. יפה. אז אני אעדכן בפרק הבא. שמע, זה יפה להתחיל בחצי שעה. שמע, אני חייב להגיד לך משהו עכשיו ברצינות. תודה, מורן, באמת, על כל מה שאתה עושה למען עם ישראל. אחי, בערבים שאשתי חוזרת מעבודה מאוחר, 8, 9, אני נמצא עם שלושתם בסוף היום. שמע, מה זה סוף היום? מ-5, כאילו, עד הסוף. עבודה. מה זה עבודה? עבודה? אחי, מה זה עבודה? עבודה, משמרת תוספת. לא. אני באמת קשה לי, אני חרדתי, אני כאילו כל הזמן צריך את אשתי, אני צריך את אשתי. אחי, אתה יודע מה זה? 3 ילדים, זה טירוף חושים, אחי, כל הבית הפוך, כל הבית הפוך. אז תחשוב שזה מתחבר למה שאמרנו בהתחלה, שכאילו האישה, אנחנו מצפים ממנה להיות אימא, שגם החברה מצפה ממנה והכלכלה מצפה ממנה לצאת לעבוד, והיא חוזרת, סבבה, יש לה את החוש האימהי, אבל במה היא שונה מאיתנו? היא גם בן אדם, אחי, שקשה לה, אחרי שהיא חוזרת כל היום מהעבודה. אני חושב שיותר קל לה, לפי כאילו העולם. יותר קל לה, נכון, ילדים חד משמעית, הרגש שלה הוא שונה, איך שהיא בנויה זה בצורה שונה, אני מסכים איתך, אבל עדיין, בשינוי של המאה ה-21, אחי, זה עדיין נורא נורא קשה. ואנחנו צריכים לעבוד בשיתוף פעולה, אחי. זה שינוי שקרה, זה המציאות שקיימת, נכון. צריך להכיר בזה. אין לנו יותר מדי ברירות בנושא הזה. חוץ מלבחור עם מי להתחתן בעצם. כן, אבל בסופו של דבר אתה גם בא ואומר, אוקיי, אז ההורים שלנו לא היו טסים לחול ולא זה, אבל גם לא היה להם אינסטגרם ולא היה להם טיק טוק, ולא היה מציאות שבה... זה לא היה העניין, זה לא היה... אגב, אני רשמתי את זה לעצמי באחד מהרעיונות, יש לי קבוצה עם עצמי רעיונות לפוסטקאסט. הסבלנות שלנו כהורים בעולם חסר סבלנות, זה חלק מהעניין. הרי ההורים שלנו היו כולם איתנו, כי אנחנו כבני אדם היינו תמיד אחד עם השני. הישיבות ביום שישי, גם שהיה טלוויזיה, בשישי בערב, בעוונותינו, היום זה קבוצת הוואטסאפ. כל המשפחה אצל סבתא, ויושבים בבית, ואין טלוויזיה בחדרים. לילדים לא היה טאבלטים. זהו, אני לא מדבר על טלוויזיה בחדרים, מדבר איתך על היום סמארטפונים וטלפונים, וגם אנחנו הכל רוצים אינסטנט, אחי, ונורא מיידי, ופתאום אתה צריך את כל זה להביא סבלנות, אחי, לילדה בת 5, שאומרת לך, אבא, תראה איך אני קופצת, ואבא, תראה איך אני קופצת, ושובר את הראש. זה נורא קשה, אחי. לא, אתה מכיר ילד בא להגיד משהו, אבא, תתמודד, אח שלי. אבא, תוציא כבר את המשפט, תוציא. זה שזה קורה בבוקר. תוציא. ואתה יודע מתי יותר גרוע, שזה בא מאשתך. אתה שומע? מה, שהיא אומרת? זהו, אתה שומע, ואז היא שוכחת בכלל שהיא דיברה איתך. זה הדברים שיכולים להביא לי באמת את הסעיף, אחי. לך הם יכולים להביא את הסעיף, אתה שאתה לא זוכר איך אתה מתחיל משפט ואתה מסיים אותו? תסיים את המשפט. בן אדם שוכח את עצמו באוטו, אחי. לחיים, חברים. אז אני אומר שאנחנו חלילה לא מסכנים, ותודה לכל האנשים שלנו. תודה רבה. ואנחנו בעולם, אחי, בעולם קשוח. תודה על מה שאתן עוברות ומה שאתן סובלות, באמת אנחנו אוהבים. צריך, לא, גם אנחנו, אחי. אני אגיד לך, בוא נסכם את זה. גם חיה פצועה, בוא בוא נסכם את נשים זה. דברים על השולחן. ההורים שלנו היו שונים מאוד מההורים שלהם, אנחנו שונים מאוד מההורים שלנו, הם בזמן אמת לא ידעו אם מה שהם עושים זה מה שנכון, ואנחנו בזמן אמת לא יודעים אם מה שאנחנו נכון. אני רוצה שנייה להוסיף פה נקודה, זה לא נכון על ההורים. ההורים של אבא שלי וההורים של אמא שלי, אבא שלי הוא מזרחי ממצרים, ואמא שלי אשכנזייה מפולנד, ואחי, תרבויות שונות לחלוטין, מה? תרבויות שונות לחלוטין. לא, בסדר, אבל הוא אומר... לא, אני אומר שההורים שלנו לא היו דומים להורים שלהם, מבחינת איך מגדלים ילדים ומקימים משפחה. ואנחנו לא דומים להורים שלנו, מבחינת איך מגדלים ילדים ואיך בונים משפחה. בסופו של דבר אנחנו בדיוק אותו דבר. והילדים שלנו יהיו שונים מאיתנו, כי כל אחד חי בדור שונה, ואף אחד בכל זמן לא ידע אם מה שהוא עושה הוא מה שנכון. אני בטוח בזה בזמן... רק ההיסטוריה תשפוט. אבל זה מה שאני אומר, אני בטוח בזה שסבא שלי לא ידע עם כל הצעדים ומה שהוא עושה זה מה שנכון. הוא לא ידע בזמן אמת, כמו שההורים שלו ידעו וכמו שאנחנו... זה אני שאלתי בפרק הראשון, אבל השאלה אם הוא בכלל חשב על זה. לא. לא חשב על זה, נכון? זה מה שאני אמרתי אז. השבוע איזה מים יפה שאומר שנות ה-90, לילד יש אוכל וגג, האמא מבסוטה. ואז אתה רואה שנת 2024, רשימה, האם הוא ככה, האם הקוגניטיביות, האם הוא זה, האם הוא עושה זה, אח שלי. שנייה,
תן לו להיות ילד, זה ילד, מה הוא צריך, אחי? נכון, חום ואהבה, אחי. חום ואהבה וחינוך, עוד פעם אני אחזור לזה, כי זה בדיוק תמיד הדילמה התמידית. בין לתת לו את האהבה והחיבוק והחום, אבל לתת לו גם את היד אני מאלה שאומרים שאתה לא מחנך את הילד שלך באמת, כי הוא רוב הזמן אתה לא רואה אותו, אתה רואה אותו. כן, אבל מוביל אותך, נגיד, יש לך איזושהי גישה שהיית רוצה שהילדים שלך יממשו את הפוטנציאל שלהם, נכון? עכשיו יש היום כל מיני דברים שהם מדידים כביכול, כאילו רמת אינטליגנציה וכישרון בעל ונטייה לבית, ואיזשהו יתרון מסוים שיש לו בתחום מסוים. היום זה מושגים שאנחנו מכירים בהם, וגם יודעים שיש כלים מסוימים לבוא ולהפנות את הילדים להצליח באלף, בית, ג', ד', או להקנות להם תכונות אלף, בית, ג'. זה לא היה פעם, אתה מבין? זה תמיד משתנה, אין מה לעשות. אני לא בא בטענות להורים שלי, כן? ואני מקווה שהילדים שלי לא יבואו בטענות אליי, כי הם ידעו הרבה יותר ממה שאני ידעתי, ואני יודע הרבה יותר ממה שההורים שלי ידעו, וזה הכל, זה תמיד ישתנה. אנחנו נשתדל לעשות את הטוב ביותר. קצת כדורגל? 0-0, מכבי חיפה, טבריה. דקה... בוא אנחנו מקום האחרון, אבל עוד להוציא נקודה עם מכבי חיפה. עכשיו הוא את טבריה. כל פרק הוא את קבוצה אחרת. זה לא, אמא שלי תשימי לב, אנא, תוריד, תספרו לנו את הקבוצות שרוני פה. זהו, אז ברמת העיקרון דקה 70 עכשיו, דקה 19 דין דוד החמיץ. זה הזמן לומר שאני נולדתי בטבריה, ואני גאה מאוד בטבריה, ונקווה שלא, נולדתי בשכונות הקשות בטבריה. למה יש שכונות קלות בטבריה? תקשיב, אני חייב להגיד לך משהו, רמת גן וטבריה חד הם, אותם סוגי אנשים. אותו בדיוק, אותו דבר, רוני, בדיוק. העיראקים של רמת גן והעיראקים של טבריה חד הם, אתה לא מאמין. בדיוק אותם אנשים, הוא צודק ב100%. אני מסכים, זה אותו סלנג, זה אותו חתך דיבור, זה אותו הכל. שמה, שעברתי להרצליה, זה תרבות אחרת, זה משהו כאילו אתה מגיע למקומות אחרים, האנשים יותר רכים, הילדים יותר רכים. אני מסכים שרמת גנים זה כאילו עיר מאוד... עיר תאומה. זהו, אני אגיד לך מה, האנשים שם עם אופי פריפריאלי, אבל עם סט יכולות, מודעות, וכלים משמעותית על הפריפריה. כן, כי הנקודת פתיחה שלהם הייתה גבוהה יותר. החשיפה. העובדה שהם בגוש דן. העובדה שכשהם יוצאים לעבודה חצי שעה מהם, הם נפגשים עם אנשים מהרצליה ומתל אביב ומפתח תקווה, והכור היתוך הזה, שיש בו הכל מהכל. כלומר, גם את הפועל הפשוט וגם את עורך הדין וגם את הרופא. גם במוסמוס יש עורכי דין, סליחה. אין בעיה, אבל אני אומר, אז אתה רואה, נגיד רמת גנים, רוני צודק, סלנג שמזכיר לנו טבריאנים, אופי שמזכיר לנו טבריאנים. החתך דיבור גם. חתך דיבור, הצחוקים, הסלנג, באמת זה הכל דומה מאוד. איזה סלנג דומה? זהו, יש הרבה דברים דומים, אבל אני אומר, בסופו של דבר, הם שנות דור מהפריפריה, מטבריה גם. בטבריה, אבל מה שמבדיל מרמת גן, שיש לנו גם שפה קצת... בטבריה או טבריה? זה, איך שאתה רוצה, זה לא עזי, זה גם וגם. זה בקוב ובחף. כמו טורקיה, אני יכול לרשום שתי ארציות. תקשיב, יש לנו מילים, באמת, שהן שמורות רק לטבריה. לפני איזה חודש ראיתי איזה מישהי מדברת על זה, אתה זוכר אנש דיברנו על זה? אשתו של שובל. שובל גוזלן. כן. אשתו של שובל גוזלן. זה שובל. שחקן הכדורגל. אז אשתו מדברת על מילים, היא אמרה איזה כמה מילים, אבל יש מילים שהיא לא אמרה, נגיד, היא אמרה זינך? לא, היא לא אמרה זינך. זינך זה נגיד אחד, איזה זינך אתה, איזה זה כמו לטח, כמו לטח של רמת גן. זינך, איזה זינך אתה. נערל, מה זה נערל ברמת גן? נערל זה על אותו עיקרון. נערל זה ברמת גנית, אתה מבין? זה לא כמו דבא, לדוגמה, זה לא כמו דבא. לא, אבל דבא זה עולמי. כן, דבא זה עולמי. כן, נגיד אחוות? דבא זה עדתי. אחוות אני לא מכיר. אחוות? אחוות זה כלל בעיראקית, אם אני לא טועה. אצלנו היה חתוי. יש, רמת גן זה חתוי. כן. זה אותו שורש נראה לי. איפה היא מהאקדמיה ללשון? האוור היה לכם גם. האוור זה עיוור. האוור זה כלל ארצי לדעתי. מילים שלוקחים מערבית זה... בטבריה היה לנו, תשמע, איזה פסן אתה, איזה שקרן אתה. פסן זה שקרן. בטבריה זה, אתה יורד לעיר? כי העיר למטה, לא? בסדר, אבל אתה יורד לעיר. העיר זה טבריה, ואני עולה לבית חולים. אצלנו יש אני יורד לים. כאילו, אתה יורד לים? כן. יורדים לים? נכון. זה אפשר להגיד. עולה לישון, היה לכם? היה לכם עולה לישון. אני עייף, אני עולה לישון. עולה לישון, בטח. למרות שאיפה אני עולה לישון? היה לכם, רגע, אני נותן לך עכשיו אחד, כלל ארצי שאתה מת. היה לכם בכדורגל, רמת המשחק? לא. לא. גם לך לא? לא. מה, רמת המשחק תמיד בהתחלה, לא? לא. יש התקפה האחרונה, אני מכיר. צופים יקרים, ספרו לנו אם אצלכם היה רמת המשחק. לא זה רמת המשחק. וואלה. גדלנו באותו בית גידול. ממש ככה. תן לנו, מה זה אומר?
הרמת המשחק זה שפותחים את המשחק, מי שזורק את הכדור למעלה אומר הרמת המשחק, ואז שניהם רבים על הכדור. לא מתחילים מהאמצע. לא, בסדר, אין שמע, בעיה. אצלנו מה זה מיותר? כי הוא ממש, תרים את הוא הכדור כל כך ותעוף. ספציפי, והוא משמש אותך בערך 5 פעמים בחיים. כן, אבל איזה ילדות זה כמו שאתה זורק לסל וצועק בודירוגה, זה על אותו עיקרון, אתה מבין? זה על אותו... כשהיית בועט לשער, מי היית רוצה להיות? רונלדו השמן. יואו, אל תגיד סתם, אתה מדליק אותי עכשיו. אולי איציק היית, זוהר. אתה יודע, היית... אני אבי נימני. אני רציתי לשאול אתכם, נימני. תקשיבו טוב, נימני. מי הבועטים הטובים ביותר בהיסטוריה בבעיטות חופשיות, בעולם, בעולם? והאם איציק זוהר בטופ 10? אני אומר שכן. אני אומר גם ערן לוי בטופ. לא, ערן לוי לא נתן מספיק תקשיב גולים טוב. בחופשית. לא נתן כל כך הרבה גולים בחופשית, אחי. מה שהיה לאיציק זוהר איציק זוהר ברגל משוגע. ימין, תקשיב טוב, הוא היה בועט כמו סניסה מיכאילוביץ', שעובר את החומה והכדור יורד למטה, עילוי, לא היה לו עילוי. הרבה גולים אבל לחיבור. בבננה קלאסית, כן, בלי חרטות כן, של בננית. הרדר. עילוי. הוא היה עילוי. גם איציק רביב, זוהר? גם טועמה היה מדהים, אחי. אבל טועמה למשולש. לא, אחי, איציק זוהר ברמה, איציק סליחה, זוהר זה עולם. רמה איציק אחת זוהר מעל טופ 10. כולם בארץ. הוא היה הבועט הכי טוב בארץ. כל איציק זוהר כדור טופ על ה-18, 70% גול, לא ראיתי דבר הוא כזה הביא פעם בחיים. צמד בנתניה מהקרן. כן, אני צמד זוכר את זה. מהקרן. הבועט הכי טוב בארץ, זה פער. איציק זה- זוהר, זה אגב, לא גם דיון אבי נימני כללי. בועט בעיטות חופשיות נהדר. בסדר. לא אותה רמה, זה שוב. לא אותה לא, רמה. לא, אתה- איציק אני אתן זוהר לך- לדעתי הוא רמה אני מעל אתן לך כולם. עוד דוגמה אתה למישהו גם מהעולם פסול שהוא לעדו. כאילו לא רמי נחשב. אבולאבן. לא, עולמי שלא נחשב כאילו נו. זה בועט. דל פיירו, אחי. לא, בועט דל טופ פיירו, קלאס. אחי. אבל אתה לא תשים אותו טופ 10. מי נגיד. הטופ מי גם הטופ את שלך? מסי לא בטוח ג'וניניו, שתשאיר ג'וניניו, טופ פרנו 10. וקאנו? ג'וניניו. מי מקום שני? רוברטו קרלוס. לא, מה פתאום? דיוויד בקאם? דיוויד אני- בקאם אני לא, בעשייה שנייה. לחלוטין. אני לא יודע אם דיוויד בעיטות בקאם זה חופשיות איציק זוהר לשער, העולמי. אני אתן כל שלישייה לא פופולרית. דיוויד בקאם זה כל מכנה אני יחד, חושב אבל לא שדיוויד בהכרח בקאם בעיטות טופ לשער. 3 בעיטות, שנייה. טופ 3 רגל. ז'וניניו פרנה ווקאנו, סניסה מיכאילוביץ' ודייוויד בקאם. אני חושב זה שסניסה השם. מיכאילוביץ' הוא בגדר מיתוס. אתה שומע מה אני אומר? הוא בגדר מיתוס. זה כמו מנור סולומון, שאף פעם לא ראו אותו משחק באמת. ואני רוצה אבל להגיד, ליאל עבדה, אני ליאל רוצה עבדה. להגיד עוד סניסה משהו. ולאציו, מה יש לכם? אתם שימו ילדים? לב כמה הכדורגל נהיה הכל כאילו טקטי, וגם השחקנים נהיו מאוד מהונדסים. הכל השתנה, מה? פעם היו לך בלמים בועטים, חבר'ה, גדי ברומר, רן בן שמעון, היו לוקחים כדורים חופשיים, בלמים היו בועטים... אהוד קחילה, אחי. פרננדו לא, ירו. קחילה לא היה בועט בעיטות חופשיות. לא, קחילה לא, הוא מדבר על בלמים. הוא- לא, אני מדבר מדבר על על בלמים בלמים שבועטים. בועטים. ירו. פרננדו ירו, היו לך בלמים כן. שהיו לוקחים את החופשיות. היום איזה בלם בועט חופשית? תראה לי אחד. האחרון שאני זוכר בועט חופשית זה דוד לואיז. נכון. האחרון כן, שאני נכון. זוכר בועט חופשית זה דוד לואיז, אחי. כן, זה כבר אין לא כבר קיים. בלמים בועטים. כל הכדורגל נהיה... מקצועי. אבל מה זה מקצועי? לא מקצועי, אבל זה זה משחרר מכונות. את האהבה בדיוק. נכון, זה מכני. הכל נהיה סטטיסטיקה, זה נהיה נכון. כדורסל, ולא כדורסל, בייסבול, פוטבול, כמו שהם אוספים את כל כן, הנתונים. כן, נורא... אני רוצה לבכות עכשיו על משהו שקרה לקבוצה שלי. סתם לדוגמה, מכבי תל אביב... אבל אתה הזדקנת, אני רוצה, הזדקנת, זה לא אותו רגש כמו שהיה לפני 20 שנה. עזוב, גם הרגש נכון, הוא לא אותו דבר, אבל סתם לדוגמה, קיבלנו 2 פנדלים, אז לא שזה קרה למכבי, זה קורה לעוד הרבה קבוצות. נו. 2 פנדלים בדקה 90, בואנה אח שלי. זה לא פנדל. קל מדי. מה? קל מדי. לא, הוא אומר בכדורגל של היום, זה פנדל. אח שלי. בכדורגל של שומע? 120 שנה זה לא אתה פנדל. שומע? קנברו לא סוף עושה ההתחזות. קריירה אם זה פנדל. ברור. קנברו לא עושה קריירה, מקבל אדום כל משחק. מקבל פנדלים נגדו. אחי, אין כאילו... ספק שהכדורגל השתנה, זה ושומרים לא יותר קשור על להשתנה, זה לא הכוכבים. פנדל. אם המשיכה בחולצה לא באמת צריכה להפיל את השחקן, צריך שיקול דעת. מה? אני אגיד לך אז מה הבעיה. זה התחזויות לא, ור? אז זה הטריקיות בבר, אתה יודע מה הטריקיות בבר. אבל אם- שמעתי את אוחנה אומר שאם עבר אמר, אתמול זה היה בחדשות הספורט, עם נו. שכטר וזה, הוא אמר, אם עבר אומר, השופט לא יכול לבטל. אז הם אומרים לו, מה פתאום? אז הוא אומר להם, אני יודע, אני לא. אומר לכם מבפנים, אז אני יודע. אני אגיד לך איך כאילו, זה הוא עובד. היה נחרץ. אם עבר יכול לבטל החלטת שופט, אם זה ב100%. רגע, אבל מה זה הפוך. לבטל החלטת אז שופט? יפה, פה זה אם הטריקיות. השופט לא שורק... השופט אין הוא לך- הראשי. יפה, אני אסביר לך. הוא החליט לא לשרוק לפנדל. עכשיו, אם הפנדל, לצורך העניין, בשני הפנדלים של, לא, בפנדל של מכבי עם דור פרץ, בעצם אתה יודע מה, הוא לא שרק והעבר קרה לו. הוא לא שרק, ועבר קרה לו, ועבר זה קרה תפקיד לו. של עבר, אין מה לעשות. לא, זה קטע. עכשיו, זה לצורך העניין, כן? וכאילו גם אם זה השופט גבולי, המרכזי, אתה מבין? גם אם זה גבולי, עזוב, מבחינתי זה לא גבולי, זה פנדל, ולא אכפת לי שזה מכבי תל אביב, ולא קל נדבר. מדי. אני מדבר קל נטו מדי. אובייקטיבית. לא, דור פרץ תקשיב, עשה פנדל, הוא דחף. אתם לא מבינים מה הטענה שלי בכלל. נו. הטענה שלי לא לשופט. השופט עובד לפי נוסחה, יש לו חוקה, יש לו תקנון, הוא צריך לעקוב אחריה, ועבר אותו דבר. אחי, שחקן, שזה המקצוע שלו, זה העבודה שלו,
בעידן שיש ור, צריך לדעת מה עושים, נכון. ומה לא עושים, עוד לא הייתה את ההסתגלות הזאת. ומה גבולי, מה זה עוד לא ומה הייתה? לא גבולי. אתה מקבל מאות אלפי דולרים כדי זה להסתגל התפקיד גוף שלנו. שלך, זה המקצוע שלך. אתה היום עובד בחברת ביטוח, אתה הכי טוב בתחומך, אתה בטופ 20-30 אנשי ביטוח בארץ, סוכני ביטוח בארץ, כן? מחר משנים את אתה הרגולציה. חייב להתאים את עצמך. מחר משנים את הרגולציה, שומע, אין לך יום של חסד. אתה לאותו יום צריך להיות לפי הרגולציה. ובואו, מקבל מאות אלפי דולרים, עכשיו עידו. בוא, זה לא כולם כדורגלנים בני 40, 20 שנה קריירה מאחוריהם, שפתאום קשה להם לעשות את השינוי, כן? נכון. קודם כל, עבר קיים כבר כמה שנים. הם כולם צעירים, הם כבר גדלו כמעט לעולם של ור. אבל רגע, אני יכול... גבר, היי, זה לא פנדל. זה לא פנדל. זה לא פנדל. זה קל מדי. אבל אני לא מסכים איתך, אני רק אומר. אנחנו לא כדורסל, אין צעד וחצי נוגעים בשחקן בפאול, יש אין. רילס. אם אני, המקצוע שלי זה שחקן, כן? ומלמדים אותי, בחוקה, שאם אני שם שתי ידיים על השחקן, והשחקן נופל, לא דחפתי אותו, אבל הוא נפל. אבל כמה פעמים זה קורה במשחק ולא שורקים? למה להסתכן? אבל בעבר, לא הבנת. זה הפרוגרס של הכדורגל. הפרוגרס של הכדורגל. אבל אני שחקן כדורגל. תתפוס, אתה יודע, נפח. שים יד אחת. אל תתפוס. אם התקנון אומר שיד אחת זה לא פנדל, שים יד אחת. בכל קרן שקיימת, אתה יכול לשרוק פנדל. אז תשרוק פנדל. די, נו רוני, די, מה, אתה משחק בלט. לא הבנת, אני איתך, אבל... אבל זה המקצוע שלהם. אתה זוכר את רונלדו השמן, כדורגלן הכי טוב בעולם. למה אתה זוכר אותו ככה? כי הוא היו מנסים לשבור לו את הרגליים, ולמרות כל הדבר הזה, אתה היית מצליח לראות אותו עובר את כולם. היום כל השחקנים, איך אומרת א' שרעבי אוהדת בית"ר? כוסיות, אחי. שברו לו את הרגליים? כן. בטח. אז אנחנו לא רוצים שרונלדו הבא ישברו לו את הרגליים. לא, אני לא אומר שצריך לשבור את הרגליים, אבל כדורגל זה משחק פיזי, זה לא בלט, זה לא בלרינות, יאללה, מספיק, נו. זה לא פנדל, אחי, זה קל מדי. אם אני עושה לרוני ככה בחולצה, הוא לא צריך ליפול מזה, למרות שעבר יראה ככה בחולצה, אחי. ככה עשו למלמד בחולצה, ככה. אני מעדיף עולם כדורגל שהוא הרבה יותר סטרילי, שאתם אנטי ואני יכול להבין את זה, אבל שיש לי עילויים כמו רונלדו ומסי שמשחקים עד גילי ה-30 המאוחרות, מאשר עילוי חד פעמי היסטורי כמו רונלדו השמן, שבגלל שהכדורגל היה פחות סטרילי, גם רגע, אבל רונלדו השמן הוא עילוי חד פעמי סטרילי אולי, יחד איתו, אחי, קח לדוגמה את מונדיאל 2006, אחי, כמה שחקני ביניים היו, שהם היו אגדות כדורגל, אחי. אין בעיה. היום אין את זה, היום כאילו זה מסי ורונלדו. מה אני אומר? אני אומר שיכול להיות שבעידן הזה, למה הם בפה ואלנד, מה לא? אז הם בפה ואלנד, הם מסי ורונלדו החדשים לצורך העניין. לא שם, הם לא יהיו שם. אני רק אומר, יכול להיות שאנחנו היום, אם רונלדו השמן היום היה מתחיל את הקריירה בגיל 18, בעולם הסטרילי הזה יותר, שיותר שומרים עליו ויותר מטפלים בו, כן? סביר להניח שהוא היה גדול בכל הזמנים, בפער עצום. חשוב רק לומר שרונלדו עם כל הפציעות שעשו עליו, שתי פציעות הקריטיות, הקרע ברצועה, פשוט קרה פעם אחת, אם אני לא טועה, נגד לצ'ה, פעם אחת נגד לציו, פשוט סובב את הברך. כן, אבל אתה מכיר בזה שהוא היה... לא, הוא גם לא היה מתאמן כמו... אבל למרות שהכדורגל היה ככה אגרסיבי, אתה לא מכיר הרבה שחקנים שסיימו קריירות, שלא הגיעו לגדולה. יש לך פה ופה, סבבה, רוי קין שבר פעם למישהו את הברך, סיים לו קריירה, אני יכול להבין. רוי קין שבר לאבא של אהלן את הרגל. נכון. עכשיו, העצימות בזמנו הייתה יותר גבוהה, כי הכדורגל היה יותר קשוח. אבל היו הרבה פחות משחקים, זה מה שאתם שוכחים. אין בעיה. היום הכמות משחקים, תקשיבו טוב, זה כמו לעשות טריאטלון. אבל זה משחק על הנקודה שלי, כי אני זוכה לראות רונלדו ומסי, כוכבי על בגילי 36, 7, 8, בכפול משחקים, זה רק מוכיח את הנקודה שלי, שהכדורגל הסטרילי נותן להם את האופציה להתפתח ולהיות טובים לאורך זמן, אני נהניתי 15 שנה מרונלדו. 15 שנה מרונלדו. סליחה, עידו, שנייה אחת, הכדורגל הסטרילי הופך את כל החוויה לראות סטרילית, ומשעממת. אני חייב להגיד לך משהו, הרי מה רוצים כל הבעלים, גם הבעלים שלנו, גם עכשיו אם אתה רואה את כבירי אצל הפועל, רוצים שאנחנו נהיה נוקיות, מה זאת אומרת? אח שלי, לפני עשור, בן אדם היה מרים טלפון לצלם פנדל, הם נותנים לו למקד לטלפון מפילים. אין טלפון ביציע. אמונות תפלות. אין טלפון, זה לא אמונות תפלות. זה כן. אין טלפון ביציע. לא, היום גם מי שבא לראות מכבי. לא משנה, אני רוצה להדליק סיגריה. אני רוצה להדליק סיגריה. אני לא יכול לעשן ביציע. פה בחורה, פה ילד קטן. תגיד לי, אני באתי לכדורגל או באתי עכשיו להופעה של יובל המבולבל? אני שואל אותך שאלה, אם הילד מספיק גברי בשביל להאכיל את הסיגריות ואת הכללות, תביא את הילד. אין בעיה, אם הבחורה... אבל וואלה, אני מקלל ביציע. או שתעשי יציאה לא, אין לי סטופ. אני מקלל ביציע, ואני רואה אנשים מסתכלים עליי, לא בנוח. וואלה, כי המניאק, אני בא לפה כל שבוע בשביל לקלל.
אני יכול להתנהג פה, כן, אני יכול להתנהג כמו פה. ברוד, ככה. עכשיו יגידו, זה בהמה, זה פה, זה שם. אומה. נכון, אבל... אחי, אני יכול להתנהג פה, לא, וזה הפורקן שלי השבוע. זה הבילוי. אם אני אתנהג ככה בעבודה, יפטרו אותי. אם אני אתנהג ככה בבית, אני לא רוצה ככה. אתה תתגרש. אח שלי, אני הולך לאצטדיון חד משמעית. כדורגל, אתה מרוויח מספיק איזה והשחקן, לא, הם אמרו עליי ככה, תואמה, כן לרד... וואלה, אח שלי, אתה מקבל כל כך הרבה כסף, תן לי את הכסף שלך, זרוק לי כל יום כדורסל לפנים בהפתעה. אתה יודע, אבל זה יכול להתפתח דיון מעניין, כי בסופו של דבר, נגיד, בעל הבית אומר, אוקיי, אבל אני לא רוצה. נכון? יפה. עכשיו, השאלה היא, הקבוצה, עצם היותה שייכת לבעלים X, שמעוניין באלף, בית, ג', ד', כן? הופך אותך למה? כי אתה אוהד של הקבוצה, אני אוהד של הקבוצה, אבל אני לקוח, כן, אני לקוח. אתה לקוח בגלל שהוא הבעלים שלה. אבל אתה יודע מה הבעיה? אבל המוצר מלכתחילה, שאתה צורך, הוא לא בגלל הבעלים. זאת אומרת, אתה בחרת לעוד את הקבוצה, כי אתה רוצה להיות בסגנון מסוים כשאתה אוהד את הקבוצה. אבל אני חושב שבא מישהו פתאום בעלים ורוצה לשנות את כל ההווי של הקבוצה. כן, אבל זה מה שאומר, זה דיון מעניין. ברור, זה הדיון הכי מעניין בגלל זה יש קבוצות אוהדים. כי בסוף שהוא הופך אותי ללקוח, אותי הוא לא יהפוך ללקוח, כי אני גדלתי בתור אוהד. את הדור החדש, הם לא אוהדים, הם לקוחות. לקוחות תמיד יכולים להתנתק. אתה מבין? וזה הם לא לוקחים בחשבון. אתה רומז לי משהו עכשיו, לא הבנתי. אתה עזוב, אתה שבוע הבא תגיד לנו את מי אתה אוהד בבית"ר ירושלים. אבל אני אומר, לקוח יכול בסוף להתנתק, והדור החדש שגדל, עזוב, אמרתי לך, אוהד רונלדו, אוהד מסי, אוהד זה, יש פחות חיבור, וזה חלק מזה שהכדורגל הוא כבר נהיה סטרילי, וזה חלק מזה שאתה יודע, אסור לקלל. ומצלמות, ולא לעשן במגרש, ואבוקה, ורשתות. ואסור לזרוק מצית, כאילו... ובוא, הקהל פה זה לא הקהל של סרביה. ובוא, וגם לא של פולין, וגם לא של הרבה מדינות באירופה. ארגנטינה גם. ובדרום אמריקה במיוחד. אחי, די, עושים פה מהקהל. שנייה, הכדורגל בא פה לפגוע בקהל, הוא לא רוצה לשתף פעולה. מבין למה אתה אוהד כל שבוע קבוצה אחרת? כי אתה בא לאצטדיון בשביל לראות כדורגל. באמת עכשיו אני מדבר שנייה בשיא הרצינות. אני עד גיל 20 הייתי אוהד שרוף של מכבי חיפה. בעוונותיי גם איך אפשר להגיד את זה באותו משפט, והיום להגיד אני אוהד מכבי תל אביב? כי שיחקתי כדורגל עד גיל נוער, קצת בוגרים, ליגה, זה כבר לא עניין אח שלי. אז עבר לך, לא היית אוהד שרוף, אני לא יכול שיעבור לי, עם כל הכבוד, עם כל זה שאני כבר לא בא למשחקים כמו פעם. תקשיב שנייה, אני לא בא לאצטדיון כדי לראות כדורגל. נכון. הבנתי. אני בא לאצטדיון בשביל האהדה, בשביל האהבה לקבוצה ולמועדון, בשביל המפגש עם החברים, הכדורגל. התבגרתי מאז קצת. אז מה זה התבגרתי? בשביל זה אתה בא לאצטדיון, בשביל מה אתה לא, בא? זה עדיין יותר כיף שהאצטדיון הוא יותר קרוב, נגיד בלומפילד החדש, זה שבצבלים. המוצר עצמו לא טוב. נכון. אז בגלל זה אתה אוהב את מה שמסביב, אחי. תקשיב, בגיל 20 כבר הפסקתי, אז היום המוצר לא טוב, אבל פעם הפסקתי, אחי, הייתי אי אפשר להפסיק, בחיים לא היית, אי אפשר להפסיק, אם הפסקת לא היית, אחי, לא היית. שנייה, אני אקח אותך, זהבי. עד איזה קבוצה שהוא היה ילד? בטח, ברור. את מי? אתה פועל תל אביב. אז איך הוא שחק במכבי? כסף. אתה מרוויח כסף מזה שאתה יודע אבל זה הכדורגל החדש, אבל זה, תשמע, יש לי הרבה כבוד לזהבי והערכה למכבי תל אביב. כסף, הוא הרוויח בסן פי 5 ממה שהוא הרוויח במכבי. אנחנו לא עודדנו את זהבי, לא בגלל שאנחנו שונאים את זהבי והוא לא גבר או משהו כזה. הוא הביא דאבל להפועל, מבחינתנו בעולם הישן, זה יהרג ובל יעבור, שהוא יעבור למכבי תל אביב. זהבי, סמל של מכבי תל אביב? היום בוודאי. אבל לא סמל שלי. סמל גם שלך. אתה מבין מה אני... רוני, אתה היית איתי במשחקים, אני פעם שרתי לזהבי. אי פעם בקריירה שלו, חוץ מבדרבי 3-2 ריבונות שלו. מי וחמלים של מכבי תל אביב? אבי נימני. אבי נימני. לא. אתה יכול להגיד, מה? אתה יכול להגיד אבי כהן. אתה יכול להגיד אבי כהן, שהוא סמל של מכבי. שורה וברוב. אבל זה הכל תלוי בילדות, שורה וברוב, אני יכול גם להגיד לך אלי דריקס, אחי. ככה, בלי לחשוב אלי דריקס. כן, יש לו 3 בינתיים, נו. למה? שורה וברוב, אבי נימני, אלי דריקס, נועם שוהם. לא, נועם שוהם לא סמל. רון נחמן. קוסולפוב. אבל קבוצה שלי לא צריכה יותר מדי סמלים. אני רוצה לשמוע אם יש לכם 5. אבל סמל צריך אחד. אין לנו 5. מבחינתי, שוב, בהיסטוריה של מכבי, איך קוראים לו? שיה גלאזר, לא היינו שם. גם אבי כהן לא הייתי. וערן זהבי, וערן זהבי. שנייה, בוא נפתח את זה. ערן זהבי אחרי מכבי. למה אבי נימני הוא סמל של מכבי תל אביב? כי הוא גבר, אנחנו שם. למה? מה כי הוא אח, אי אפשר להסביר את זה, זה הסוד. כי אבי נימני הוא המלך, אתה רוצה את זה בשיר או כן, במשפט? אבל למה? כי קודם כל... אז בואו אני אספר לכם את נקודת מבט שלי. נו. אני בתור אוהד מכבי חיפה, שאוהד את מכבי חיפה משנת 92 נגיד. כמו רוני או שזה? ילד קטן, 92, 93, 94, 95, ובוא נגיד וגדלתי לעידן של אבי נימני, כן? אוקיי. אני בתור אוהד מכבי חיפה. איזה עידן, הייתה לנו 2 אליפויות. כל עוד אבי נימני במכבי תל אביב, אני אוהד מכבי חיפה מאושר.
לא הבנתי. רגע, אני כוכבית, כאוהד מכבי ב-2002-2003 אתה לא היית מאושר. בסדר. אני כאוהד מכבי חגג לך חיפה, על המוח. כל עוד אל אבי תשכח. נימני הוא הסמל והכוכב של מכבי תל אביב, אני מאושר. נכון, כי זה היה עשור של מכבי חיפה טוב יותר, כאילו אם אני לוקח את זה מ-90... זה רק כי אתה אני- זוכר את זה ככה, אני כל עוד אבי נימני במכבי תל אביב, אני רגע. מאושר. למה? לא משנה שהיו, כי אני לא אוהד של הצלחות. אבל שנייה, אבל אבל- זהבי הבן בחצי אדם- מהזמן למה? הביא לך למה? אותם למה? תארים. מה למה? הערך למה? המוסף שלו כסמל? עידו. הערך המוסף שלו זהבי כסמל, בחצי מהזמן שנייה, הביא רוני, את אל אותם תגיד תארים לעידו, כמו אנחנו אבי נימני. בפודקאסט, מה אתה מדבר? מה הערך עידו, המוסף שלו? עידו, תקשיב. מה הערך הוא שקט מדי. מה הערך המוסף של אבי נימני? עכשיו קבל, אבי נימני, כל אוהד שהיה מזמין אותו לברית, כל אחד, הוא היה מגיע. נו, אבל אתה מסביר לי ונותן מה זה מתנה. פוליטיקאי, לא הוא- מה זה סמל. אח שלי, מה זאת אומרת? והוא היה שחקן, והוא היה 197 גולים שחקן. במכבי תל אביב. שנייה, אבל אני... 180 כמה. אז זה מה שאמרתי, הוא אומר לי לא, מה זה אני פוליטיקאי. הוא עידו ביקש- מכין את הוא ביקש התשובה, אני ערך רואה. מוסף, אבל הוא ביקש ערך אני רוצה מוסף. לדעת מה הערך המוסף. זה הערך מוסף. 3 הערך הוא עושה המוסף. בשביל הקהל, כל מה שהקהל מבקש, והוא איש של הקהל, מעבר לזה שהוא זה שחקן הכי פוליטיקאי. גדול שראיתי בעיניים. בוא למה? לחבר שלנו. למה? למה? כי הייתה לו הטיית גוף, כן. ריבונו של עולם. בדיוק. היה זורק שחקנים תודה באחת, רבה. ואיך זה בא לידי קורן ביטוי? פיין פגש את הראש בקורה כל כך הרבה פעמים בגלל אבי נימני. זה שהוא גם בא לבריתות זה טוב ויפה, וזה שהוא אחלה בן אדם, שהכדור אצלו, אתה יודע שיקרה משהו טוב, אחי. אין בעיה, זה הכל. ולאן זה הוביל אתכם? זה הוביל עוד אליפות ב-2003. 4 אליפויות. 4 אליפויות. אבי נימני 4 אליפויות. 4 ברור, אליפויות, מה? כן. 91-2. בסדר, 91-2. מה לעשות? השפיע מה, מאוד, הוא היה הכי השפיע שחקן מאוד. ב-18 ילדון. עם 10 גולים. מספר 16, אותי. איזה מסי מספר היה היה שם? ילדון 10 בגיל גולים, 20, אחי. גם מסי בברצלונה. 4 היה אליפויות, 4 גביעים, אם אני לא טועה. נראה לי בסדר, כאילו, לא? אני נראה לי ילדון. זה הכל ושחקן בסדר. מוביל, אני ושחקן חושב- מוביל. שחקן אני נבחרת, חושב- כוכב כדורגל. כמה אליפויות יש לקטן ממכבי חיפה? אני חושב 5. וואו. אני חושב שהנזק של אבי נימני היה גדול לפחות מהתועלת. בסדר, אחי. היה נזק. לא היה מה שום לעשות, נזק. זה לא נזק, זה בגלל לא בעלים, היה זה בגלל נזק. קלינגר. אחי, כשיש נו, מה? מלך, נימני יש היה גם, צריך, ברגע שנימני אמר שהשחקן- דבר כזה, היה צריך להעיף את אלבנין ממכבי, להגיד לו שלום, תודה רבה, אתה לא מתעסק עם אבי נימני, אבי נימני הוא המלך, אבל זה הוא בכלל לא יורק על הסיפור, הקהל. הסיפור זה שלא נרצה להיפטר מהחוזה שלו, זה עניין כלכלי בכלל. בדיוק, בדיוק. הפכו את זה לעניין אבל כאילו מה זה. שאמרת עכשיו, אז זה מה, ניר בדיוק מה קלינגר היה שאני רק אומר. השליח? זה הנזק גדול מהתועלת. בסדר גמור, אין שמת לי בעיה. שחקן מעל המועדון. אין לי בעיה. בגלל זה אני אומר, כשאני הייתי, לא שמת שחקן מעל כל עוד המועדון, לא מכבי- נכון. לא, זה לא נכון. לא בטח נכון. שכן. ממש לא. זה לא נכון, זה לא שמו אף... עבדו עלינו שכאילו הוא עושה איזה בלאגן או משהו כזה במחנאות, מחנות. שבעצם באמת רצו... לא, יכול להיות שהיה מחנות, אבל כמה אגב, אתה- בכל קבוצה יש כמה את אתה זה. אובייקטיבי שאתה מדבר על הסיפור הזה, וכמה עובדות? אני לא אובייקטיבי לא, בכלל, אני לא ואני לא יודע את אובייקטיבי. העובדות. אני יודע ממקור שאלה נכונה? ראשון, אני יודע ממקור שני לצורך העניין, שכן היו מחנות, אוקיי? אני יודע בטוח שהיו היו מחנות. מחנות. אבל תמיד יש ריבים בתוך סגל. כאילו, זה לא איזה משהו יוצא מן הכלל. זה שפשוט הקהל מאוד אהב אותו. אבי נימני הטיל וטו שם על משהו? היה... ממה שאתה יודע, לא, תצא לא רגע מכיר. מה- לא, לא. מהנישה שלמה שלך. שרף הלך בגלל אבי נימני. נכון, אבל ברור. למה? אז איך שנה אחרי זה, או שנתיים אחרי זה, אבי נימני הולך בגלל שלמה שרף? אגב, אם היה ככה אז כל כך מה מחנות הערך שנייה, המוסף? איך באותה עונה אבי נימני וטל בנין שיחקו בביתר ירושלים באותה עונה, אם הם כל כך שנאו אחד את השני? איך? אבל מה הערך המוסף? הערך המוסף, שוב, אמרתי לך, שניהם בביתר, נכון? בשניהם היו בביתר. נכון. 4 אליפויות, 4 גביעים. אתה יודע למשל שאתה עכשיו במחזור 2 לפני הסוף, ונגד בני יהודה, ואתה צריך לנצח 5-0, אז הוא ייתן לך צמד, אחי, או 3, סליחה. הוא ינצח את 5-0. והוא ייתן לך את הגול אליפות, אחי, והוא יהיה השחקן הכי טוב על המגרש, ועם הכדור אצלו, והוא יתרום רוב הסיכויים לילדים, שיקרו, והוא יתרום זה שיקרה דבר לאוהדים, טוב. והוא- מקצועית נטו, אחי, מקצועית זה שחקן. שוב, אולי הוא לא ברמה של ברקוביץ', אוחנה ובניון. הוא אולי. הוא לא, אוקיי. שלהם, הוא ברמה שלהם. ענקית, אבל אתה יודע מה, ענק, אני אגלה לך סקופ, מקצועית, אני לא חושב שהוא נופל מרביבו. לא. לא חושב שהוא נופל מרביבו, אחי. לא אם כבר חושב. דיברנו על בועטים, דרך אגב, ישראלים, גם אז צריך רביבו, גם להכניס כן. את רביבו לשלישייה קל. אני לא חושב, אחי, אח שלי, עזוב אותך, רביבו היה שחקן על. לא הבנת. היום יצא לי היה לראות איזה שחקן גול על שלו, ועם ערך מוסף. נגד מדהים. בייר לברקוזן, קיבל כדור ב-40 הראשון, מטר, הראשון 1, של שחקן 2, ישראלי חותך בליגת לאמצע, האלופות. בום, לחיבור אז הגבוה. מה שאתם אומרים זה שבעצם אבי נימני היה אבי נימני הוא המלך. גדול בסביבה של גמדים. לא, לא? ממש לא. בוא'נה, אבי נימני, רגע. מה? הולד איט. הוביל את עונה מכבי של 95-6. 95-6. עונה כן, 95-6. נו. תודה רבה. מול מי הוא שיחק, אחי? מול מי הוא שיחק? מול נ- ברקוביץ'. נגד מכבי מול חיפה הכי גדולה. קנדאורוב. מול רביבו. לא, ר- רביבו עזב כבר. ברקוביץ' 75. ראובן עטר, ורביבו. ראובן ראובן עטר. עטר. רביבו 5-6 כבר לא היה, לדעתי. 94-5 הוא היה, בוודאות. אין בעיה, אבל אתם שוב אומרים לי פה... 94-5 הוא היה, לקח אחי, שתי מכבי אליפויות. חיפה, תקשיב טוב, אחרי אחרי העונה, ה-3-4. אחרי העונה בלי נכון. הפסד, הייתה קבוצה יותר טובה, והפסידה 2 אליפויות רצופות והפסידה למכבי תל אביב. פעמיים. כן.
עם הרף. אז זה לא מול גמדים, אחי. ממש לא מול גמדים. אחרי איזה זה... כיף, קנדאורוב. וגם, אגב, וגם ב-2002-2003, הוא היה כבר בן 30, ודיברנו על זה מקודם, שבין 30 של לפני 20 שנה זה לא בין 30 של היום, אוקיי? 30 זה כבר היה לקראת... תעזוב, הוא גם לא התאמן, אחי. בוא נשים דברים על המגרש, לא היה לו... אבל גם בגיל 30 הוא הביא אליפות למכבי תל אביב, מול מכבי חיפה של רוסו, פרליה, קטן, לא יודע עוד מי היה שם. גם שם הוא הביא אליפות, גם שם הוא ניצח אותם. ואחרי זה הוא עזב את מכבי, וחזר ב-2005-2006, הוא כבר היה ב-33. וגם כשהוא היה בביתר, הוא סיפק להם רגעי כיף. ב-2003, אחי, זה לא רק שהוא ניצח אותם, כבר העיבו אותו, כבר דגו היה שם עניינים וזה, כבר הוא לא שיחק רוב העונה, בגלל זה קלינגר אמר את המשפט האלמודי, אתה רוצה את זה בשיר או במשפט, והכתב הדבא הזה, שהוא היה כתב טוב מזה, ברבש? לא ברבש, נו. שהוא היה כתב טוב. הוא היה כתב מעולה. כתב מצוין, והוא אמר לו במשפט. תן לו לשיר לבן אדם, תן לו לשיר. אתה יודע מה, אני עכשיו תוך כדי, אני אצטרך אחר כך לבדוק את זה. ציוננוס? לא, יכול להיות ציוננוס. כן, ציוננוס. אני צריך לבדוק את זה. אני לא יודע כמה אליפויות אבינים נפסיד למכבי חיפה, לצורך העניין. מה זאת אומרת? בין 3 ל-4. במכבי תל אביב. 2000-2001 חיפה לקחה? כן. 1-2 זה 2. אוקיי, 2-3 הוא לקח. ואז השלוש עם רוני לוי. שהוא היה במכבי. הוא היה במכבי 5-6 ו-6-7. מכבי חיפה, חייבים להיות הוגנים. בשנות ה-90, אחרי 93-4, היו פח אשפה עם איברהים דורו, ארומטקו, כאילו, היו ממש מוכשרים. גם מכבי, בין 95-6 מכבי חיפה סיימה מקום חמישי, שישי, כן, נכון. מכבי כל העידן של לוני לא היו טובים. מ-2003 עד ל-2012 ראית חושך. חושך, מצרים. היה ביתר של גיא דמק, 5,000 איש בבלומפילד. של רוני לוי. לא יודע אם 5,000 איש בבלומפילד. אז אתם גם קהל הצלחות. יכול להיות שהקהל כקהל הוא קהל הצלחות. אתה אומר אתם כקהל. אני, עידו ואני... אנחנו בין ה-5,000 האלה. אנחנו מה-5,000, אנחנו נוסעים לקריית שמונה בגשם אתה נוסע לפרנקפורט. אני נוסע לכל מקום, אני כל מקום נוסע. לפורטו נסעתם. לפורטו לא הייתי, אבל פרנקפורט וזה יותר בשביל הכיף. כשאתה נוסע משחק, שאתה מקום 8, משחק נגד סכנין שהם מקום 12, מחזור 30 של הליגה, אחי. בפודקאסט הבא נעשה טיולים בחו"ל עם הקבוצה. וואלה, יפה, אחי. אתה נוסע לסכנין. אני טיולים עם ריאל מדריד. אז אתה נוסע סתם, אחי, כי אתה אוהב את הקבוצה, אתה לא נוסע, לפרנקפורט זה כיף לנסוע, אחי. נגיד, זה אמסטרדם לפרנקפורט. לסכנין, אחי, זה לא כיף לנסוע. לא עיר מזמינה. וואלה, ויש לך חוויות מסכנין, שהיית עושה אותם עוד איך, תשמע טוב, אתה יודע איזה סיפורים. תשאיר את זה לפרק הבא, כי אנחנו צריכים לסיים את זה. זוהר ארגוב מתגרים, אתה שומע? אף לנו פחית שימורים לתוך האוטו, אחי. אתה עם הקונטרול? טוב, חברים. נגמר 0-0. נגמר 0-0, חיפה נגד טבריה. וואו. קודם כל שכחנו את אסי המנחש, אבל הוא כבר לא מנחש. קודם כל... היום דיברתי איתו, ואפילו לא ביקשתי ממנו, כי אמרנו שיש לנו כבר... לא, בסדר. כאילו, אבל זה כן ימנה, למרות שגם עד שהפרק עולה והכל... תקשיב, אני אגיד לכם מה, אנחנו נעשה... אפשר לסיים. נסיים ואז נדבר אוף דה רקורד. תודה רבה לכל מי שצפה. חברים, תודה רבה לכל מי האזין. רגע, רציתי להגיד לכם, שנייה, אני חייב לספר לכם סיפור. כן. בדיוק התחלתי לספר לך לפני שהתחלנו להקליט. אז יש עכשיו טרנד בטיקטוק, שישבתי יום שבת אצל סבתא שלי, הגיעה בדודה שלי צעירה, רק התגייסה, אז הם לא בדור שלנו. אז היא אומרת שיש טרנד בטיקטוק, היא לא אמרה לי, היא קודם עשתה את הטרנד עליי. עכשיו מסתבר שיש טרנד כזה שאתה מתחיל לשיר. מה לא היה לו, כסף וזהב. יפה, אז הטרנד נקרא דוקר או נתקר. עכשיו, אתה שר את זה, דוקר או נתקר. זה הטרנד. איך אתה שר כאילו? זה ככה? לא, אתה מתחיל את המשפט הזה, אם יש המשכיות, אתה דוקר. ואם לבן אדם בצד השני אין מושג, אז הוא מהנתקרים. עכשיו, אמרתי לה... דווקא על השיר הזה? לא, זה המוביל. המשכתי לשיר, אומרת לי, אז אתה דוקר. אמרתי לה, על מה מדובר? היא הסבירה לי על הטרנד. אמרתי, גיא, לא נעים להגיד לך, כאילו, עכשיו באתי מרמת גן לטבריה, שמעתי את זה בדרך. היא אומרת לי, מה, אתה מכיר את השירים האלה? אמרתי, גיא, זה השירים שאני שומע. יאללה, שבוע הבא אנחנו נדבר על מוזיקה מזרחית לעומת מוזיקה עכשווית. לפני ליאל גולן, שיפסיק לחדש את אותו לחן כל הזמן. אני רוצה להודות לאורי שבתאי, משרד עורכי דין, שאנחנו חברים שלו ואוהבים אותו. מייקרוסופט. ואומרים לו תודה, מייקרוסופט, אפל, גוגל, פייסברט, מייסר, פאצץ ומוינה. תודה רבה לרוני בן ברוך שהיה איתנו. תודה רבה לעידו שר, תודה רבה רן בועדנה, אני הייתי אור. ואנחנו ניפגש בעזרת השם בשבוע הבא, לסיור, דבר תורה, הרב אור וורח, אהובנו, שיהיה לכולם המשך שבוע טוב. ושקט. טוב, בעניין של דיני ממונות. כשרוצים להעביר בעלות של חפץ מסוים ממוכר לקונה, צריך לעשות מעשה קניין.
לא מספיק לסגור משהו בעל פה, כאילו, כי אין לזה תוקף. היום בן אדם אומר ככה, מחר הוא מתחרט. אז ברגע שמתבצע מעשה קניין, זה מראה על גמירות דעת של המוכר והקונה, שהם סגורים על זה, רוצים לעשות עסקה. לכל דבר יש מעשה קניין ספציפי שמתאים לו. למשל, קרקע נקנית בכסף, בשטר או בחזקה. חפצים ניידים נקנים במשיכה או בהגבהה. זאת אומרת שכל עוד לא החזקתי את החפץ בידיים שלי, אין עסקה. גם אם שילמתי כסף או אפילו סגרתי חוזה, כי לא עשיתי את מעשה הקניין הנכון. במצב כזה, לדוגמה ששילמתי כסף תמורת חפץ ועדיין הוא לא הגיע אליי פיזית, גם המוכר וגם הקונה יכולים לחזור בהם. אבל זה מעשה לא ישר. סיכמתם. התורה רואה מאוד בחומרה בן אדם שלא עומד במילה שלו. ולכן במצב כזה, מי שחזר בו, מגיע לבית דין, ושם הדיינים מקללים אותו. ואומרים לו, מי שפרה מאנשי דור המבול, ומאנשי דור הפלגה, עתיד להיפרה ממי שאינו עומד בדיבורו. עכשיו לכאורה בן אדם יכול לומר, סליחה, למה מגללים אותי? הרי מעיקר הדין זה מותר. לא הושלם המעשה קניין, ואני רשאי לחזור בי. אז כאן לומדים יסוד מאוד חשוב. התורה לא מחפשת רובוט שיעשה וי על סעיפים בשולחן ערוך. בסדר? התורה רוצה אדם. כתוב בגמרא בבבא מציעא, לא חרבה ירושלים, אלא בגלל שהעמידו דיניהם על דין תורה, ולא עשו לפנים משורת הדין. כמה ציוויים יש לנו בתורה? מצד ועשית הישר והטוב. עכשיו, זה לא מידת חסידות, זה מה שמצופה ממך. עכשיו, כאילו בן אדם יכול להגיד, סליחה, נתתם לי ספר חוקים, ויש פה כל מיני הנהגות לפנים משורת הדין, אז מה אני אמור לעשות? מאיפה אני יודע מה נכון ומה לא נכון? נכון, אנשים אוהבים שחור או לבן, קשה להכיל כאילו מורכבות. אז התשובה לשאלה הזאת היא מאוד פשוטה, כי אין באמת שאלה. אתה יודע בעצמך טוב מאוד מתי אתה בסדר ומתי לא. והנה, בוא נעשה ניסיון. יש עכשיו איש עסקים, מיליונר, שבא לו לצאת לאיזו הרפתקה. אז הוא פותח חברה בעם, זה ישות פיקטיבית, נכון שלא קשורה אליו. חוץ מזה שהוא מחליט הכל והכסף הולך אליו, מה לו ולזה? ואז הוא מתחיל לעשות ביזנס בסיכון. וכמובן שכל הכסף יורד לטמיון. לעובדים לא נשאר משכורת, ספקים נשארים עם חובות. הבנק אולי הרוויח איזה כמה שקלים, כי בכל זאת, שמה, הוא הרוויח רק 200 מיליארד ברבעון, דואגים לו ראשון. וכמובן שבעל החברה נשאר עם המיליונים שלו, כי זה לא אני, זה החברה, מה אתם רוצים ממני, מה זה קשור אליי. עכשיו, הדבר הזה כאן, האם זה חוקי? חוקי. האם יש בן אדם אחד נורמלי שחושב שזה בסדר? לא. איך זה יכול להיות? אבל זה לא כתוב בחוק, מאיפה אתה יודע שזה לא בסדר? עוד דוגמה. בן אדם החליט עכשיו לנסר עצים במסור חשמלי ב-10 בלילה. מהיר את כל השכנים, תינוקות, מבוגרים, חופשי. עכשיו, לפי חוק עונשין 4 סעיף קטן 17, מותר לו לעשות רעש עד 11 בלילה, זה חוקי. אבל האם יש בן אדם אחד שפוי שחושב שזה צודק, שזה נכון? לא. חברים, שלמה המלך אומר, האלוהים עשה את האדם ישר, והמה חיפשו להם חשבונות רבים. לב יודע אמרת נפשו. בן אדם שיהיה קצת אמיתי עם עצמו, וייכנס פנימה לנפש שלו, יבין בדיוק מה לומר, מה לא לומר, איך להתנהג, מה נכון, מה לא נכון. לא צריך לקרוא את זה בשום מקום. אנחנו כבר יודעים הכל. זאת המהות שלנו. ויברא את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו. ואני אגלה לכם עוד סוד. מעבר למוסר אנושי בסיסי. אם בן אדם יהיה מספיק פנימי עם עצמו, הוא יבין לבד שהוא אמור לשמור שבת, ולאכול כשר, ולהניח תפילין, וללכת בצניעות. למה? כי זה מה שאתה. תורה זה לא ספר חוקים שאתה לומד עכשיו מבחינה חיצונית, זה מותר וזה אסור. לא. תורה זאת מהות האדם. אז לא ספר סיפורים. אם לא לאחרים, בסדר, לאחרים עוד אני מבין. לפחות בן אדם שיהיה אמיתי עם עצמו.